המון דברים מצמררים, אבל 7 באוקטובר הותיר למעלה מ-200 ילדים יתומים, מאב או אם או שניהם. אחד מהילדים האלה הוא אריאל זוהר, מקיבוץ נחל עוז, שיצא בשבת בבוקר לריצה, וכך בעצם ניצלו החיים שלו כשכל המשפחה שלו נרצחה. השבוע ערכה לו עמותת ICF, טקס בר מצווה מרגש, עין לא נשארה יבשה. בואו נראה קטע מהאירוע הזה. בין קודש לחול אני חי, עם האמת שמשתוללת בי, עם 1000 הרגלים, עם כל צלקת שעל פניי. אני יוצא שוב לפזר את המילים, בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי, שם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי, אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי. רגש מאוד, ועכשיו אנחנו רוצים לצרף אלינו את איש ההייטק תום לבנה, ממייסדי העמותה עוטפים באהבה, שגם ארגנה את הבר מצווה הזאת, ועוד הרבה מאוד פרויקטים למען גיוס כספים לאותם תומים. אין יותר צמרמורת מהקטע הזה. ממש. זה מרגש ביותר. מתי בעצם אתם מחליטים להקים את העמותה כדי לעזור לכל אותם יתומים? מספר בלתי נתפס. איך אתם מבינים שזה הרגע שלכם? אז ב8 לאוקטובר, תומר לוי, המנכ"ל ומייסד של אחד הסטארט-אפים בישראל, חבר טוב שלי, מתקשר אליי, אומר לי, באמת הולך להיות מספר מטורף של יתומים, אנחנו חייבים לעשות משהו, וגם בתהילים כ"ז, שזה בעצם, מי שיקרא את זה, הנבואה של מה שקרה לנו ב7 לאוקטובר, רשום שם, כי אמי ואבי יעזבני ואדוני יאספני, ואז אמרתי לו, יש לך צ'ק ממני, הייתי התורם הראשון של העמותה, אמרתי לו, אנחנו חייבים לעשות את זה. כשהמיקוד היה, כמו שאמרת, בדיוק היתומים שהיה ברור, שעוד לא היה ברור מספרם, והיה ברור שזה הולך להיות במנות קדושות למרבה הטרגדיה. כן, כמה ימים אחרי שהיה האסון הנורא הכי גדול בתולדות מדינת ישראל כמדינה עצמאית, הבנו שזה הדרך שלנו, זה בעשייה חיובית, דיברו מקודם על הרוח הציונית של בן גוריון ושל עשייה, זה בדיוק הדרך שלנו בתור יזמי הייטק. ואז מה אתם עושים באותם ימים? אז התחלנו באמת גם להבין את גודל ההיקף, להבין בעצם מה המטרה, למה הקמנו, לגייס כסף, להסביר לאנשים שזה מטרה נעלה, והיום יש לנו באמת את מיטב הקרנות והיזמים בהייטק הישראלי. ולאתר את הילדים המדוברים כמובן. כן, זה עוד פעם, זה בתיאום עם המוסדות הממשלה, אנחנו לא באים להחליף אותם, כי יש להם ביטוח לאומי ואת כל הרשימות, ובאמת להבין איפה הלקונות, אוקיי? כי לפי מה שהבנתו, יתום מקבל בערך 10,000 שקלים, והבנו שלערוך בר מצווה כזאת, כמו שעשינו, אף אחד לא יוכל לממן. אז גייסנו כבר עשרות מיליוני שקלים, ועשינו כבר דיפלוימנט של מיליוני שקלים למען אותם יתומים. ויש לכם המון פרויקטים. אני אספר שהשבוע יצא לי לשבת במסעדה ולהזמין פתיתים לצורך העניין, וזה בעצם קשור לעמותה שלכם, כי זה שיתוף פעולה שעשיתם, שהמנות האלה, בעצם הכספים שיאספו הם לטובת העמותה, זה פרויקט אחד, ועוד אחד, זה פרויקט מאוד גדול שאתם מתכננים דינר, סוג של מסיבת סילבסטר במלון הג'אפה ביפו, כדי לגייס כספים לכל אותם תורמים. תספר לנו על זה. כן, אז באמת יש כל מיני מסעדות כמו הקלארו, שבעצם כל פעם שמזמינים מנה עם פתיתים של אוסם, כמו שאמרת, אז בעצם יש תרומה לעמותה, ובעצם אנחנו מארגנים אירוע, כמו שעשינו גם בארצות הברית, גם ב-LA וגם בניו יורק, מספר אירועים, אירוע התרמה שכל הכספים בעצם מועברים לעמותה, באמת לכבוד השנה החדשה, בשיתוף עם היתומים, יהיו שם כמה, ועושים אירוע מאוד מרגש, כולם מוזמנים. תגיד, תוך ניסיון ככה לשמור על פרטיותו, אם תוכל לומר לנו מה עובר על אריאל, למשל, ואיך הוא הגיב לאירוע הזה שבו, אתה יודע, הוא במרכז תשומת הלב, אבל לגמרי בלי המשפחה המיידית שלו. אז באמת כמו השם שלנו, ניסינו לעטוף אותו באהבה. זה אירוע מאוד מרגש להגיע לעול מצוות
ובאמת לבחור בחיים, להראות לו את הטוב שיש לעולם להציע. ובאמת, אתה יודע, לשמח אותו ביום חשוב שכזה, ולהיות בעצם המשפחה שלו, ולתמוך בו מעכשיו עד עולם בעצם. מה זה אומר? כי למשל, שכר לימוד, משהו שאנחנו יודעים שהורים, כשהם בחיים, הם מתחילים לחסוך לילד משהו קטן. איזה צרכים אתם יודעים, באיזה נקודות בחיים אתם חושבים שתלוו את היתומים האלה, כדי להיות שם בשבילם? אז נגעת בהרבה מהנקודות, אם זה אולי לרכב הראשון, ואם זה ללימודים, ואם זה לבר מצווה, או לחתונה, או לאירוע מיוחד גדול, שזה באמת המדינה לצערנו לא מכסה, וזה בדיוק האזורים שגם אני באופן אישי תרמתי לעמותה הרבה, ועוד הרבה טובים ואחרים תרמו, יש לנו הרבה משאבים, ובסוף השאיפה שמרוב שהילדים האלה יהיו כל כך מוצלחים, הם יוכלו לתרום בעתיד בחזרה לעמותה, שבעצם בסוף אולי תוכל להכליל את כל היתומים, כי המטרה זה לא, כרגע הקמנו את זה עבור היתומים שנוצרו בעקבות ה7 באוקטובר, אבל יש עוד הרבה יתומים, יש עמותת חמניות שאני מכיר שפועלת בעולם של היתומים, אז והמלחמה עוד לא נגמרה, בוא נזכור, ויש אנשי מילואים שיצאו אליה. כל הכבוד על כל העשייה הזאת, הרבה מאוד גורמים שותפים לה, וכמה מחמם את הלב שיש אנשים שחושבים בעת הזאת על מי שאיבדו את הבסיס שלהם. תודה. תודה שהיית איתנו. תודה לכם, תודה. אנחנו רוצים להציג את האורחים החדשים.